טוב חברים, אנחנו הולכים להוריד את הכלבה המכוערת הזאת. יאללה בואו. כן, זה סיבוב בוקר השעה. שיהיה לו לעשר, אימא, למה זה אחרון? פרפר. תעשי אותו. זה כלבה גרועה. יש לי תחושה לא טובה שיש כלבים בחוץ. הנה, יוצאים. צ'יקה מחפשת אוצר, נכון? איך מערכת הפיפי. בואי. הנה, הגענו לגינה. צ'יקי. זה כלב אגרסיבי יעשה את זה, תראו איזה בור. הנה, קקי. ראינו את זה. כיף לך? הופ, את לא זזה. קקי. טוב חברים, אנחנו חוזרים הביתה ועד כאן הסרטון, יאללה ביי.